האם אי פעם הייתם עצובים בחיים שלכם? לא. נכון, אז זה משהו שקורה לכולנו. אני פעם הכרתי ילד שאני לא אגיד לכם את שמו. תמיד שהוא עצוב, אז אני מנסה לפעמים לשמח אותו, והוא לא אוהב את זה. אני אומרת, אבל מה, אתה לא רוצה להיות שמח? הוא אומר, לא, אני לא רוצה, אני רוצה להיות עצוב עכשיו. ואנחנו גם לפעמים ככה. לפעמים אנחנו, קורה לנו משהו בחיים, ואנחנו, אנשים אומרים, נו, אבל פשוט תהיו שמחים. ואנחנו אומרים, לא, לא, אני לא רוצה להיות שמח. וזה גם קרה לי לפני, גם בעבר שהייתי עצובה ופשוט לא רציתי להיות שמחה יותר. נגיד הייתי, מישהו היה אומר בדיחה, הייתי רואה משהו מצחיק, הייתי צוחקת ואז נזכרת שאני עצובה ואומרה, נכון, אני עצובה וצריכה להמשיך להיות עצובה. אני לא יודעת אם אתם גם ככה, אבל לא משנה. ופה בתהילים אנחנו קוראים שגם דוד ככה, בהתחלה שהוא אומר שקולי אל אלוהים ואז והצעקה קולי אל אלוהים ואזין אליי וביום צרתי אדוני דרשתי ידי לילה נגרע ולא לא תפוג מענה והנחם נפשי. אז באנגלית זה כתוב my soul refused to be comforted. הוא פשוט, הלב שלו לא רצה שמישהו ינחם אותו. ואז אנחנו רואים שזה לא רק אנחנו, אבל גם בזמן של דוד גם הוא הרגיש ככה, שהוא היה ממש עצוב. ומה שאהבתי בתהילים הזה זה דוד עובר תהליך בכל התהילים הזה, מזה שהוא ממש בדיכאון ולא רוצה שאפילו יעשו לו שום דבר, שפשוט יישאר עצום, ובסוף הוא גם מראה לנו מה אנחנו צריכים לעשות לצאת מזה. והתשובה היא די פשוטה, ושמתי לב שהתשובה כמעט תמיד ממש פשוטה, ואנחנו לא אוהבים את זה. יש את הדוגמה של נעמן שהוא בא לאליהו והוא רצה להגיד לאלישה. והוא רצה להגיד לו כזה, הוא חשב שעכשיו אלישה יבוא ויגיד לו עכשיו אתה צריך לעשות את זה, תן לי הרבה כסף וזה יהיה איזשהו תהליך של 6 חודשים, אבל אלישה פשוט אמר, תיכנס לירדן, תעשה מקלחת וזהו. ולא בדיוק, אבל זה מה שנעמן שמע באוזניים שלו, שזה פשוט מה, אני צריך לשטוף את עצמי כי אני מלוכלך או משהו? אז גם הוא כעס שהתשובה הייתה כל כך פשוטה, אבל היא ממש פשוטה, ובדרך כלל התשובה זה התנ"ך, תמיד לחזור למילים של אלוהים. אבל פה ממה שאני קראתי, מצאתי שתי דברים, שתי תשובות שאנחנו יכולים להוציא את עצמנו מהצרה הזאת. ואחד, כמו שאמרתי, זה התנ"ך, ושתיים זה לזכור את כל הדברים שאלוהים כן עשה בשבילנו. וקראנו את זה בפסוק 11, זה י"א. ואומר חלותי היא שנות יק... לא. כן. כן, הנה. אזכור מעליליה כי אזכרה מקדם פלאיך. אז אנחנו צריכים לזכור את הדברים הטובים שאלוהים עשה, כי מתי שאנחנו עצובים, מה שקורה לנו, אנחנו שוכחים מהכל. מכל הדברים הטובים אנחנו יכולים אולי לשבת במכונית שלנו עם מזגן ויורד גשם ואנחנו עם מספיק כסף שיהיה לנו דלק שבימים האלה זה קצת אומר משהו כי זה אולי הרבה כסף אבל יש לנו כל כך הרבה דברים טובים ואנחנו בוכים ואנחנו שוכחים את כל הדברים האלה. אז לזכור את מה שאלוהים כן עשה לנו בעבר וגם מצאתי משהו שלישי לא כל כך מצאתי את זה פה בתהילים, אבל כן מצאתי את זה בחיים שלי, שזה שאנחנו שמים את הפוקוס על עצמנו, אנחנו נהיים יותר עצובים, אנחנו אומרים וואי, כואב לי, ועצוב לי, וקשה לי, וכל הדברים זה עלינו. אבל בשנייה שאנחנו מעבירים את הפוקוס לאנשים אחרים ומנסים לעזור לאנשים אחרים, זה עוזר גם לנו, כי ככה אלוהים ברא אותנו, שאנחנו צריכים לעזור לאנשים אחרים. אז
אני גם ממליצה לכם, אם אתם עצובים, לקרוא את התהילים הזה גם מההתחלה עד הסוף, כי זה באמת מראה שעד כמה אלוהים חזק, ושהם בכל רעמך, ואת כל הדברים הגדולים האלה, ואנחנו זוכרים שמי שבצד שלנו זה אלוהים, שאנחנו אומרים אלוהים, אנחנו הרבה אומרים אלוהים בקהילה הזה, אבל אלוהים זה משהו גדול, משהו שממש אנחנו אפילו לא יכולים להבין מה זה. והוא אוהב אותנו כל כך, וזה באמת מחמם את הלב, ומזכיר לנו שיש לנו על מה להודות לאלוהים, ושהחיים שלנו, כן, לפעמים יש דברים רעים, אבל הם לא כל כך נוראים, במיוחד שיש לנו את אלוהים. אמן. אמן ואמן.